מדוע נחשבת הנצרות כעבודה זרה? עבודה זרה נחשבת למתן תכונות אלוקים לאדם, פסל, תמונה או אחד מגרמי השמיים, כוכבים, שמש, ירח. הנצרות טוענת שישו הנוצרי הוא האלוקים חס שלום, או בנו של האלוקים. טענה זו ניתנת להפרחה ללא שום קושי. אם אכן ישו הוא האלוקים, אזי אותו ישו שנולד מאישה בתולה יהודיה שהייתה מאורסת ליוסף יהודי, בא על ידי עיבור של האלוקים עם אשת איש, חף שלום, אותו אלוקים סותר את דבריו מתורתו. ואיש אשר ינאף את אשת איש, אשר ינאף את אשת רעהו, מות יומת הנואף והנואפת. אם ישו הוא בן האלוקים, ממילא יש לו תכונות של אלוקים. כותב מתיו האנגבליסט, קודם צליבתו של ישו, וכתוב שם, ויאמר להם נפשי מרה לי עד מוות, עמדו פה ושקדו עמי, וילך מעט עלה, ויפול על פניו ויתפלל לאמור, אבי אם תוכל להיות, תעבור נא מעלי הכוס הזאת, אך לא כרצוני, כי אם כרצונך. ישו ניגש להתפלל קודם צליבתו. כיצד אלוקים מתפלל לאלוקים? הוא אומר בדיוק, אלוקים מבקש מעצמו. האם האלוקים כל אחד בעל רצונות שונים? וכשהאלוהים הבן מתפלל לאלוהים האב, מדוע לא נהנה בתפילתו? מהו המסר שנוכל ללמוד מתפילה זו, שאפילו אלוהים לא נענה בתפילתו, או אולי שאלוהים האב אכזר ולכן אינו בתפילה לאלוהים הבן? בוויכוח שבין הרד"ק רבי דוד קמחי לכומר נוצרי, שאל הרב היהודי כך: אני מבקש ממך להודיעני, כאשר ביקש ישו בזמן שהרגו, הושיעני מפי אריה. כטענתכם, האם היה רוצה להיוושב או להינצל או לא? אם תאמר שהיה רוצה, נמצא ששכח שירד לעולם כדי לקבל איסורים, או שהתחרט. ואם תאמר שלא היה רוצה להיוושע, הכיצד יתפלל על דבר שלא היה רוצה בו? ועוד אני שואל אותך, האם יתפלל על הצלת הבשר או על הצלת האלוהות? אם תאמר על הבשר, הנה לא הועיל לתפילתו, ואם על האלוהות, אין האלוהות צריכה הצלה. ועוד אשאל אותך, כאשר היה צועק להיוושע, האם היה יכול להושיע את עצמו או לא? אם תאמר היה יכול, הרי מי שיכול להושיע את עצמו, אינו צועק שיהיה נושע על ידי אחר. ואם לא היה יכול להושיע את עצמו, הכיצד אלוהים שנתערב בבשר אינו יכול להושיע את עצמו? ועוד אני שואל אותך, האם הייתה לו נשמה כנשמת שאר בני אדם? אם תאמר שכן, הרי הוא ככל האדם, ואין הפרש בינו לשאר בני האדם, לאחר שמת. ואם תאמר שנשמתו הייתה האלוהות, אם כן, לדבריך, האלוהות היה מבקש עזרה, ואין ראוי לומר כן, כי האלוהות עוזר לאחרים, ואין האחרים עוזרים לו. על פי טענת הנצרות, ישו חזר והתגלה לתלמידיו, אחר שקם מן המתים. אם כן, מדוע אינו שולט בעולם כפי שאמר? ואם שולט הוא בעולם, מדוע יש רצח, עוול, מלחמות? ומדוע מיסיון משקיע מאות מיליארדים של דולרים כדי להשליט את ישו בתודעה האנושית? מדוע יש מוות? מדוע יש רע בעולם? מדוע יש סבל? הלא ישו שולט בו. אלוקי היהודים עדיין לא התגלה. הוא עדיין מאפשר בחירה חופשית, עבודה רוחנית וקבלת מלכותו ברצון. היכן בדיוק התרחשה שליטתו הבלעדית של ישו על היקום? האם רק בעולמות העליונים? בעולמות ובמובנים שלא ניתן לראותם על מנת להרחיק עדותו. ואם איבד שליטתו מהעולם,
מתי זה קרה, ומי בכלל לקחה ממנו, ומי יודע אם מקבל את השלטון בחזרה. אשר בימי היותו בבשר הקריב תפילות ותחנונים בצעקה גדולה ובדמעות לפני מי שיכול להושיעו ממוות. כך כתוב באל העברים של פאולוס. יצחק אבינו, שהיה אף הוא רק בן אנוש, יכול בהחלט ללמד אחרים מהי מסירות לביצוע רצון השם. יצחק מבקש מאברהם אביו שיעקוד אותו, כלומר שיקשור את ידיו ורגליו באופן שהוא לא יוכל לזוז, שמא יזוז בזמן השחיטה והוא ייפסל לקורבן. הוא רצה והיה מוכן להישחט ברצון למען השם יתברך. עד כמה יכול יהודי להתעלות בקדושה עד מעבר לכל אלוהי הנחר של העמים? יצחק אבינו לא התפלל לשם להסיר מעליו את גזירת הקורבן משנודע לו, אלא הוא הלך עם אביו יחד, האב לשחוט והבן להישחט במסירות נפש, ברצונם לרצות את קונם. הם לא ניסו לשנות את רצון השם, הם פשוט ביצעו בזריזות ובצייתנות גמורה את מה שהשם יתברך ציווה אותם. ביום השני של ראש השנה נוהגים לומר פיוט לפני תקיעת השופר, מילים המבטאות את הרגעים שלפני עקדת יצחק. ומי שמבין את פשט הדברים, כל הגוף שלו נעשה צמרמורת. רץ אל הנער להקדישו, בנפשו קשורה בנפשו. יתרו בעצים ואישו, נזר אלוהיו על ראשו. במצוותיך שניהם נזהרים, ואחריך לא מהרהרים. חשו והלכו נמהרים, על אחד הערים. ראה יחיד כי הוא עשה, נעם לאורו המנוסה, אבי אותי ככבש תעשה, לא תחמול ולא תחסה. ידיו ורגליו עקד, וחרבו עליו פקד, לסומו על העצים שקד, והאש על המזבח תוקד. צוואר פשט מאליו, ואביו ניגש אליו, לשחתו לשם בעליו, והנה השם ניצב עליו. חקור את כל אשר עשה, אין האב על בנו לא חסה, וליבו אל כפיים נשא, ויער אלוקים את כל אשר עשה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.